קהילת מסעות יצחק היקרה והמעטירה, חג עצמאות שמח ויום הולדת שמח. אמנם מחכמינו למדנו כי בדרך כלל אין מערבין שמחה בשמחה, אבל במקום הזה ובזמן הזה, שמחת יום העצמאות למדינה ושמחת יום ההולדת של מסעות יצחק הן שמחה אחת, בלתי ניתנת להפרדה. הרי הסיבה שכולנו יכולים לחגוג עצמאות היום היא בין היתר בזכות עוז הרוח של חלוצות וחלוצי מסעות יצחק, בזכות מסירות הנפש, ההקרבה והאהבה למולדת של האבות והאימהות המייסדים שלכם, שבזכותם הותר המשק בנס הקוממיות. בעצם הקמת מסעות יצחק מחדש בשפיר, אחרי נפילת גוש עציון וימי השבי, השאתם משואה של ציונות, ללא פשרות, משואה של תורה ועבודה, משואה של ערבות הדדית ונתינה, משואה מרגשת של אהבת ישראל, ולא פחות חשוב לי אישית, משואה מרגשת ומכבדת של זיכרון חי ופועם לסבי היקר, הרב הראשי לישראל, הרב דוקטור יצחק אייזיק הלוי הרצוג זצ"ל, שאת שמו אני נושא באהבה ובגאווה. הסופר ואיש הרוח ש"י עגנון כתב על הרב הרצוג זצ"ל בהספדו, ואני מצטט: יש גדולים שבאים בכוח התורה, ויש גדולים שבאים בכוח מעשיהם. רבנו זצ"ל, זה וזה היה בידו. והדברים נכונים לא רק לסבי זצ"ל, אלא גם ליישוב מסעות יצחק, שמאז הקמתו ועד היום מהווה שיקוף מדהים, נכון, של תורה ומעשה. איכויות אלו של מסעות יצחק נשזרות עבורי בקשר ארוך שנים ומלא הערכה ואהבה שלי ושל משפחתי לדורותיה למסעות יצחק. זה קשר שלא מובן מאליו, והוא יקר לליבי ולליבנו עד מאוד מאוד. אני מבקש להזכיר היום גם את חברנו היקר והאהוב משה מושקוביץ, זכרו לברכה. חבר ומורה לרבים שלא מזמן מלאו 100 שנים להולדתו. האיש שלא הפסיק לחלום ולהגשים עד יומו האחרון. בזכותו ובזכות כל החברות והחברים הוותיקים ביישוב מסעות יצחק, אפשר לומר שהיישוב הוא סיפור הצלחה, סיפור עצום של אהבת העם והמדינה. וזה גם בא לידי ביטוי בדורות הצעירים, כפי שראינו שברגע המבחן ובכל רגע הם מחרפים נפשם, כפי שנוכחנו השנה למרבה השבר במחירים העצומים של נופלים יקרים מהיישוב, וכמובן נפגעים בגוף ובנפש בכלל בכל מערכות ישראל. ברכה מיוחדת לרב היישוב, הרב מאיר נהוראי, ידידי, מתלמידיו של אהרון, האוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אני מבקש לסיים יחד איתכם בתפילה ובזעקה לאחינו החטופים. אלה ימים מטלטלים, מאתגרים ורגישים ביותר, שבהם אני קורא לעשות הכל, כל שניתן, להחזיר את כולם הביתה בדחיפות עד האחרון שבהם. יחד איתכם אני מתפלל לרפואת הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, להצלחתם ושלומם של חיילות וחיילי צה"ל וכוחות הביטחון, לנחמה ומזור אוויר המשפחות השכולות האהובות והיקרות, ולשובם של כולם בצפון ובדרום הביתה. תודה להנהלת היישוב, לפרנסי היישוב, לתושבי היישוב. חג שמח מסעות יצחק. עלו והצליחו, ותהא ברכת השם עליכם.